בחרנו להקדיש את המושב הראשון היום, המושב הזה, לשאלה האם... מה בין שיח הזכויות שרווח בשיח המשפטי בין זמננו לבין שיח החובות שהשבוע לשונו של המשפט העברי, האם יש בכלל משמעות להבדלים הללו, והדברים שאני מנסה להציג כאן שמתכתבים, הדברים שנטע הצידה בהרצאה הקודמת, אם כי מכיוון אחר. אז כפי שכבר צוין אתמול, רבים, מאוד מאוד אופנתי לשים את האצבע על העובדה שהמשפט העברי לשונו היא שפת החובות, כל זה חיים כהן, זילבר, קאבר וברויר, כל אחד על פי טעמו ושיטתו. והשאלה אבל האם לעובדה הזאת יש איזשהו משקל, יש איזושהי תרומה, האם היא עושה איזושהי עבודה מבחינת האופן שבו אנחנו מבינים את צורת התפקוד של המשפט העברי או צורת התפקוד של שיטות משפט בכלל שהן מבוססות חובות. אני חושב, וקצת קשור לדיונים שניהלנו אתמול, השאלה הזאת מוכרחת בעיקר, אנחנו לוקחים את הופל בחשבון, ובעיקר את הרעיון של הקורלטיביות שהופל מדבר עליו. הופל מדבר על הקורלטיביות בין זכות לבין חובה. יש לי גם שיטוי המונח של האקסיומה של הקורלטיביות. כלומר, הקורלטיביות הזאת היא לא רק משהו תיאורי, אלא משהו אנליטי. כלומר, כל זכות יש לה חובה, ולכל חובה יש זכות. ואם אנחנו מקבלים את הרעיון הארכדיאני הזה, שזכויות וחובות מקיימות ביניהן קורלציה מלאה, אז ספק רב, האם יש בכלל משקל להבדל בין שיטה שמבוססת זכויות לבין שיטה שמבוססת חובות. אם קבלים את הרעיון של הקורלטיביות, שבעצם כל זכות מנביעה חובה וכל חובה מנביעה זכות, המשמעות היא שבעצם זכויות וחובות הן סוגים של מערכות יחסים. האופן שבו זכויות וחובות קושרים שני בני אדם, ואז האופן שבו אנחנו מתארים את הנורמה מהצד של הזכות ומהצד החובה, דומה בעצם לאופן שבו אנחנו מתארים מדרון מהצד של העלייה ומהצד של הירידה. ולשאול האם יש יותר זכויות או יותר חובות, בדרך כמו לשאול אם יש יותר עליות או יותר ירידות. כן, או דוגמה אחרת שהזכירו בשנות ה-20 של המאה ה-20, ולשאול אם יש יותר זכויות או יותר חובות, זה כמו לשאול האם בעולם יש יותר רבות או יותר אימהות. באמת, אני לא בטוח שבזמננו, דוגמה מוצלחת, אבל בראשית המאה ה-20, או דוגמה אחרת שאני חושב היא גם כן מאוד מוצלחת, לחשוב על זכויות ועל חובות כדלת שמצד אחד כתוב עליה משוך, מצד שני כתוב עליה דחוף, כן, כתוב דלת בחוץ. הדלת היא אותה דלת, רק השאלה היא פשוט מאיזה כיוון אנחנו עושים. ואם מקבלים את הרעיון הזה, אז המשמעות היא שאין כל כך משמעות להבדל בין שיטה מבוססת חובות לשיטה מבוססת זכויות. מה ההבדלים מדברים על הזכות לחיים או על לא תרצח, על הזכות לשם טוב או על איסור לשון הרע, ומי שהתפרנס מהדבר הזה, למשל, זה חיים כהן, שכתב על זכויות אדם ביהדות, ובעצם אמר, מה זה שאני אז אין, הטרמינולוגיה של זכויות לא קיימת, אבל הקונספט קיים, כי הוא משתקף דרך מושג החומה, אז אני יכול משיח חוק המשפט העברי לגזור את שיח הזכויות שלו שנמצא שם. אחרים חשבו שכן יש הבדל, יש הבדל ברטוריקה, יש הבדל באווירה, יש הבדל בתפאורה. שיח החובות יוצא, ואני רוצה לדון בשאלה, האם השיח החובות, בכל אופן, בשונה או בניגוד להופל, כן עושה איזושהי עבודה באופן שבו השיטה מתפקדת. עכשיו, בדרך כלל הדיון הלך לשאלה שבה קצת עסקנו אתמול ואני לא רוצה לעסוק בה כעת, זה האם באמת כל חובה היא זכות או אין לזה. אני לא רוצה להיכנס לשאלה הזאת, קצת נגענו בה אתמול, כיוון שא' היא דיון הגשה, משום שבווירטואוזיות מסוימת של מושג הזכות, באמת אפשר לברוא לכל חובה זכות ולכל זכות חובה. אני לא בטוח שהשאלה הזאת כל כך פוריה בהקשר של המשפט העברי, וכפי שאתמול חנינה אלא, לפחות בהגדרות מסוימות של מושג הזכות, אנחנו נוכל למצוא לכל חובה את הזכות הנגדית. אז אני רוצה להניח דווקא לשאלה הזאת ולעשות בשאלה אחרת היא, once we have, ברגע שיש לנו כבר חובה וזכות, אבל יכולים לתאר את השיטה עכשיו ממשקפי החובה, ממשקפי הזכות, האם השיטות מתפקדות בצורה דומה, בצורה דומה ובצורה שונה. וכאן אני אבקש לטעון ששיטה שבוחרת את שיח החובות, תפעיל את אותן נורמות, שגם שיטה אחרת ששיטת הזכויות מכירה בה, ותפעיל אותן בצורה שונה מהאופן שבו שיח הזכויות יפעיל. כלומר, אחרי שאנחנו מסתיעים על הנורמות, האופן שבו אנחנו מפעילים אותן, יהיה שונה סוג של שיח חובות מול סוג של שיח חובות. עכשיו על כל מיני הבדלים, אני רוצה להתרכז באחד מהם, כי הזמן שלנו מוגבל, אני רוצה לדון בשאלה של מצבים של התנגשות בין נורמות. המצב שיש לנו בו נורמות מתנגשות
אנחנו צריכים עכשיו לאזן במה שנבקש לטעון, השאלה כיצד מאזנים בין לוגות מתנגשות, תושפע מאוד מהשאלה האם אנחנו מאזנים בין חובות מתנגשות או בין זכויות מתנגשות. כלומר, כאן השאלה באיזה תוך אנחנו ממלאים את הנורמות, תשפיע מאוד על השאלה כיצד אנחנו מפעילים. ואם אני צודק בתזה הזאת, אז המחלוקת בין שיח הזכויות לשיח החובות לא יהיה בשאלה אילו נורמות נמצאות בשיטה, אלא איך מפעילים אותה. המקרה הבוחן שבו אני רוצה לעסוק, כשהיה בדף המקורות, זה המקרה שבו אנחנו שניים נמצאים באיזשהו מצב של סכנת חיים, שניהם יכולים להציל רק את אחד מהם, והברירה היא בין רצח לבין התאבדות. השאלה עכשיו איך אנחנו מכירים את הסיטואציה, כי הסיטואציה שאיקרו מדבר עליה, השניים הטובים בנהר, ובידי מקרש אחד שיכול להספיק לשניהם. ושוב השאלה היא האם אני אשמוט את ידו של חברו ואגרום למותו, אשמוט את ידי החברה עצמית, או הדוגמה המודרנית יותר של פסק דין הומס, אבל שאנליטית היא, אני חושב שהיא די דומה, אנלוגית, של ניצולים רבים מדי שעולים על ספינה ועכשיו משליחים חלק הים אל מותם, ואחר כך הם מובאים בפני בית משפט, והשאלה אם להאשים אותם, להרשיע אותם בהריגה או ברצח, או לזכות אותם. עכשיו, המקרה של הונס הוא כפי שקצת רמזתי מקודם, הוא קצת יותר מלוכלך מבחינה זאת, זה לא מקרה נקי, כי שם המלאכים הם זורקים את הנושאים לים, ולכן זה קל יותר להכרעה. אבל נניח שהמקרה הוא נקי לגמרי, נניח שרק נושאים עולים על סירת ההצלה, ואין ביניהם חובות אמון, אין ביניהם חובות חוזיות מוקדמות, אלא רק נושאים שהם זרים זה לזה, עולים על סירת ההצלה, עכשיו כיצד הם ינהגו? אם ישליחו הימה, הם צריכים להשליך את עצמם הימה, ימותו כולם, מה יהיה הפתרון? מה שאני מבקש איתו, שהשאלה כיצד מנתחים את השאלה הזאת, את הדילמה הזאת, תושפע מאוד מהשאלה, מה בכלל נוטל על כפות המאזניים? התנגשות בין זכויות לחיים של שניים, או התנגשות בין חובות ציבור. אז בואו ננסה לעשות את את החשבון הזה, הכל מוצא יותר מבחינה תיאורטית. בואו ננסה לראות קצת דברים נראים מנקודת המבט של שיח הזכויות. מנקודת המבט של שיח הזכויות, מה שמוטל כאן על כפות המאזניים, אני רוצה להציע ניתוח אחד, זה לא הניתוח היחיד, אני ממשיך להציע גם ניתוחים אלטרנטיביים, אבל אני כן חושב שזה הניתוח האינטואיטיבי לפחות, ובהמשך אני אציע ניתוח אלטרנטיבי שמשנה את התמונה מבחינת התוצאה, אבל לא מבחינת העיקרון. הניתוח האינטואיטיבי אני חושב אומר כך, כאשר שניים מחזיקים עכשיו את הקרש ושניהם טובים בנהר, על כפות המאזניים מונחים הזכות לחיים של פלוני והזכות לחיים של אלמוני. על פניו, הזכות לחיים של שניהם שווה. כלומר, ראים שקיקרו מתנגד בנקודה הזאת. כלומר, הוא כן מוכן להניח שאם מוצבים שלהם, החיים של אחד יקרים יותר מאחר, אבל בואו נניח שהחיים של שניהם שווים לגמרי, שניהם חכמים ותורמים לחברה באותה מידה, או נניח הנחה נורמטיבית שאנחנו רוצים להתעלם מכל מיני שיקולים עודפים כאלה, ולהניח שדמו של האחד אינו סמוך יותר מדמו של חברו, ושניהם בעלי זכות חיים, זכות שווה ליחידים. ובמצב כזה אנחנו מגיעים לאיזשהו מבוי סתום שאנחנו לא יודעים כיצד להכריע אותו. אני חושב שעל פניו הניתוח הזה מוביל לאחת משתי התוצאות האפשריות. תוצאה אחת היא של כל דעלים כבר. בעצם המשפט לא יודע להכריע, או המשפט יכול לקבל כל פתרון כלגיטימי, ולכן כיוון שזכותי לחיים שווה לזכותו לחיים של האחר, יהיה לגיטימי שאני אאבק ואשמוט את ידו של הזולת כדי שאציל את עצמי. זאת אופציה שהיא לגיטימית או קוהרנטית עם הרעיון של שיח הזכויות בגלל השקילות המלאה של הזכות לחיים של שניהם. ואופציה אחרת שגם היא לגיטימית היא האופציה של הטלת גורל. כן, הטלת גורל כאשר הרציונל הוא בעצם חלוקה השווה של הסיכוי. אני לא יכול להציל את שניכם בשווה, אז לפחות אני אתן לכל אחד 50% שווים, ולכן אנחנו נטיל גורל. אבל חשוב לציין שכאן האופציה של הטלת גורל היא הטלת גורל בכפייה. במובן זה, שאם עכשיו נניח כן סיטואציה מדומיינת שבאה לאותם שניים שטובים בנהר, יש את הזמן עכשיו להטיל גורל, אז גם אם הצד השני מסרב להטיל גורל לפי האופציה הזאת, אני אוכל לזרוק את הקוביות ולהשליך את עצמי הימה אם אני הפסדתי, ולהשליך אותו הימה אם הוא מפסיד. כלומר, הטלת הגורל כאן היא לא פרי הסכמה חוזית, אלא היא בעצם פרי הליך כפוי של שבו צד אחד כופה, ואני חושב שזה בעצם מה שאומר פסק דין הומס. פסק דין הומס, שהוא מרשיע את אותם מלאכים כיוון שמלאכים זרקו נושאים, אבל בהנחה שהיה מדובר
בנושאים ונושאים, אז הפתרון הראוי היה פתרון של הטלת קורל, אם אכן יש שהות, אם זה לא משהו שהוא אקוטי ולא מאפשר, לא מותיר זמן להטיל גורלות, ואם האפשרות הזאת לא קיימת, אם אין זמן לך להטיל גורל, אז האופציה של כל דלינג ור, של השלחת חלק מהנושאים הימה, היא אופציה לגיטימית. כיצד הדבר נראה, ואני חושב שקיקר לא משתמש בשיח הצפיות, אבל אני חושב שהוא לא משתמש במילים, אלא אני חושב שזה נמצא עמוק בתוך הטקסט הזה. כלומר, בהנחה שאנחנו לא יודעים להכריע זכותו לחיים שלי גבוהה יותר, ולכן שניהם חכמים באותה מידה ושניהם מועילים באותה מידה, ולכן אנחנו צריכים לתת פתרון שהוא יהיה שוויוני, שיחלק את הסיכוי בשווה. ופסק דין הורץ מדבר על זה כבר בצורה יותר גלויה, על הרעיון של הזכות השווה לחיים, שגוזרת או כל דלינג ור או בעדיפות הטלת גורל. כיצד הדבר נראה מנקודת המבט של שיח החובות? אנחנו מניחים שעל כפות המאזניים לא מונחים זכות לחיים של כהן, זכות לחיים של אלמוני, אלא על כפות המאזניים מונחים שתי חובות שמתנקפות. אני חושב שהניתוח הבא הוא ניתוח האפשרי, אפילו הניתוח הרווח, אם כי הוא לא הניתוח היחידי האפשרי, אבל אני חושב שזה הניתוח הרווח. מנקודת המבט הזאת, יש משהו אחר שמוטל כאן על כפות המאזניים. אני עכשיו שאוחז בקרש לצורך הדיון, אני נמצא עכשיו בדילמה הבאה. מצד אחד עומדת החובה של לא תרצח, אם אני אשמוט את ידו של הזולת, אז אני רוצח אותו. לא ניכנס כאן כעת לשאלה מה קורה אם זה רק במחדל, אם יש לו תרצח או אין לו תרצח, אבל בואו נניח את התרחיש החמור יותר שבו אני שומט את ידו ובאופן אקטיבי אני גורם אותו. זאת אופציה אחת, זאת חובה אחת של חובת לא תרצח, חובת לא תעשה. זה עומד בסתירה עם החובה השנייה שבה אני אשמוט את ידי ואפגע בעצמי. החובה לא לפגוע בעצמי, החובה לא להתאבד, החובה של ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, או כל ניסוח אחר בכיוון הזה. זו לא אותה חובה. מה? זו לא אותה חובה. החובה לא לרצוח את הזולת היא לא זהה לחובה שהיא לא להתאבד. הן לא צבועות באותו צבע, הן לא חמורות באותה חומרה. זה לא נמצאות באותה דרגה. האיסור להתאבד הוא לא אחד ממצוות של ירק ובל יעבור. כאן גם את הנגזר באותו האיסור. זה שתיהן חובות, אבל הן לא חובות שהן צבועות באותה עוצמה. אפילו יעבורים שונים. לא. רגע, בוא, אני רוצה שכן, כי יש פה ניתוחים אחר כך אלטרנטיביים, והחובת לא תרצח כמובן חמורה יותר מהחובה לא לדבר. החובה היא חמורה, אפשר לדבר הרבה בשאיפה או בגנותה של התאבדות, אבל חובת לא תרצח חמורה ממנה בשיח החובות, ולכן זה מוביל לפתרון הבא. ליתר דיוק, יש כמה פתרונות שהם אפשריים, אבל הם כולם שייכים למשפחה אחת, או משותף לכל הפתרונות, הוא שלעולם אנחנו לא נתיר את הריגת הזולת, כדי להציל את זה. הפתרון הזה של הריגת הזולת למען הטלת עצמי לא תהיה אופציה, ולכן אנחנו לא נראה במשפט העברי, לא את הפתרון של כל דאלים כבר. כלומר, אם שניים יכולים לריב, ואחד יכול לשמוט את ידו של חברו, אנחנו גם לא נראה את הפתרון, למעט אולי חריג אחד, למעט פסק אחד, לא נראה את הפתרון של גורל בכפייה. אני יכול להטיל גורל, ואם הגורל יצא לרעת חברי, אני יכול לכפות עליו ולהשליך אותו הים. את זה אנחנו לא נמצא בשיח החובות של המשפט העברי. אנחנו כן נמצא, אנחנו נמצא את הפתרונות של הקרבה עצמית, כן? כלומר שאדם צריך להקריב את חייו למען הזולת. אנחנו כן נראה פתרונות שונים על גורל בהסכמה, כן? כלומר אפשר להשתמש בגורל, אבל הגורל חייב לזכות להסכמת כולה. כלומר, בהיעדר הסכמה אנחנו לא יכולים לכפות, ויש פה כל מיני ניואנסים שעוד אני מדבר עליהם, אבל הגורל חייב להיות בהסכמה, הוא לא יכול להיות בכפייה. וגם כמובן יש את הפתרון של ימותו כולם, ואל יראה אחד למילתו של חברו, כלומר הפתרון שהוא גם סוג של הקרבה עצמית, אבל הקרבה עצמית קולקטיבית, כלומר לא הקרבה עצמית שאינדיבידואל, ואפשר להתלבט בין הפתרונות הללו, אבל יותר חשוב לי מה לא קיים ברשימה הזאת של הפתרונות, זה הפתרון של הריגת הזולת או של גורל בכפייה. וזה בגלל שהן לא שוות, זה בגלל שזו חובה. אני אתן לך לגב הנקודה, אבל אני רוצה להתקדם. אז בואו ניתן אתכם יותר בשר זה באיזושהי רמה תיאורטית כללית, קצת יותר בשר שהדברים יחזור בתוך דיון יותר קונקרטי. אז אני חושב שהדיון של ההיסטוריונים בשאלה האם רבי עקיבא בן פטורה מדברים עם קיקרו או לא, הוא שאלה מאוד מעניינת ברמה האנליטית. כן, קיקרו דן בעל החובות על אותו מקרה ששניים טובעים בנהר ויש כאש הצלה אחד. ואז אומר קיקרו, אם יש אחד שחייו חשובים יותר, אז אותו צריך להעדיף, ואם לא, אז... על החובות, על החובות, כן. ו...
ואם לא הטלת גורל, ורבי עקיבא ובן פטורה מדברים על שניים המנחים בדרך, ובן פטורה אומר ימותו שניהם, ורבי עקיבא אומר חייך קודם לחייך בך. עכשיו, ההיסטוריונים דנו בשאלה, מאוד מאמינת, האם רבי עקיבא ובן פטורה מגיבים לקיקרו, לא מגיבים לקיקרו, כיוון שמצד אחד זה לא דומה, קשה להניח שה... רק במקרה מדברים על סיטואציה כל כך טובה, מצד שני יש הבדל מאוד בולט. ואגב, זה לא נושא שלנו כאן, אנחנו לא ברמה היסטורית, אבל מקור מאוד מעניין, המאה התשיעית בספרות המוסלמית, מדבר על המקרה של רבי עקיבא בן פטורה, על שניים שמהלכים בדרך, ביד אחד מן קיטון של מים, אבל מביא את השיקול של קיקרו, שצריך להעדיף את החשוב שבהם, מה שמראה על איזשהו מיזוג, שיש כאן מסורות, אבל זה כמובן מאוחר הרבה יותר לרבי עקיבא בן פטורה. אבל אז אני רוצה להיכנס לדיון ההיסטורי, אבל בעיניי, מה שהיה מאוד מרשים בטיעון של ליברמן, זה הטיעון האנליטי. מכירים את פטורה, לא הייתה לי שום התלבטות בסיטואציה. כל ההתלבטות, כל המחלוקת יכולה להיות אך ורק בסיטואציה שבה מה שעומד על הפרק זאת לא הריגת הזולת, אלא לכל היותר אי הגשת סיוע לזולת. כך יכלו להתלבט בן פטורה ורבי עקיבא, זה אומר בכור וזה אומר בכור. אבל לא היו רבי עקיבא ובן פטורה מתייחסים למקרה של פטורה, אחרי שהמסקנה הייתה ברורה וחד משמעית שלעולם אינך יכול להרוג את הזולת. זאת הטענה שלי, אבל אני חושב שיש בה ולכן טוען לידרמן שאם הם הכירו, אז זה לא במקרה הם מדברים על סיטואציה שונה. הם חייבים לייצר סיטואציה שתעלה דילמה, והסיטואציה של קיקרו לא מעלה שום דילמה עבור חזה, אבל זאת טענה שמעניינת ברמה האנליטית, ומתכתבת עם צורת הניתוח שאותה העליתי כאן. כלומר, הדילמה שקיקרו יכולה מעלה, היא יכולה להיות דילמה, רק במקום שבה אנחנו מסתכלים, מפת המבט התוצאתית של משקל חייהם של שני בני אדם שכעת מוטלים על כפות המאזניים. מפת המבט שחז"ל דנים את הסיטואציה, בגלל שאלו עבירות עומדות על הפרק, הרי שהסיטואציה של קיקרו אינה מעלה כל שאלה. אני... אולי נראה עוד מובן אחת לפני שאני אגיע למקרה של חומס. אני חושב שדבר דומה קורה בצורה מאוד מעניינת בסוגיה הידועה של מהי חזית דן הנידח סומפר. כזכור, הסוגיה המפורסמת עוסקת במקרה שבו מצמידים אקדח לרקתי, אמרו לי לך הרוג את בוני, ואם לא נהר ממך, לכן עכשיו אני צריך להתלבט, וההכרעה המפורסמת של הגמרא, אינך יכול להרוג את הזולת, כיוון שמהי חזית דן הנידח סומפר, דילמה דמה דאו גאו וסומפר. כלומר, מי אומר שדמך ידום יותר, הרי דם שניכם זהה באותה מידה. עכשיו, כל המפרשים חשו היטב בבעייתיות של הטיעון הזה, בכך שלכאורה הוא לא מצדיק את המסקנה. כן, כי הרי מי אומר שדמי ידום יותר, שם אדם חברי ידום יותר, אבל זה גם עובד לך. כן, ומי אומר שדם חברי ידום יותר, אולי דמי ידום יותר. כלומר, אם אנחנו הולכים עד הסוף עם הרעיון של הדם ששנינו שווה באותה מידה, אז זה לא בכך מוביל למסקנה שאני צריך להקריב את חיי למען הזולת, אולי דווקא הזולת צריך להקריב את חייו למעני, אולי אני צריך להקריב את חייו למעני. אבל חסר פה עוד איזשהו טיעון, עוד מרכיב נוסף שיסביר, אוקיי, אם דם שנינו שווה, אז למה אני זה שצריך להקריב את חיי? אז הראשונים ניסו למלא את החלל הזה בכל מיני צורות, ובעיניי מעלתת במיוחד הדרך שבה רש"י ממלא את החלל הזה, וצריך לשים לב מה קורה פה מבחינה אנליטית. ואומר רש"י כך, סברה הוא, שלא תדחה נפש חברו, דאי כתרתי, שיש שתי סיבות, עיבוד נשמה ועבירה, מפני נפשו דליקה אל אחדה, עיבוד נשמה והוא לא יעבור. אני חושב שמה שרש"י עושה כאן, רש"י מכניס את האלמנט של שיח החובות כדי לייצר הכרעה. הוא אומר רש"י, אם אני מסתכל מנקודת המבט של צבע הדם של שניכם, צבע הדם הוא שווה לגמרי, באמת אין שום סיבה לכך שאתה צריך להקריב את חייך למען הזולת. אבל אם אני מכניס עוד משתנה לתמונה, הוא המשתנה של החובות של העבירה, אז זה מסביר את ההכרעה של התלמוד. אם אתה תרצח את הזולת, אז יש שני דברים שליליים. אתה גם מבחינה תוצאתית פוגע בזכותו לחיים, משתמש בשיח הזכויות, אבל אתה גם מבצע עבירה של לא תרצח. לעומת זאת, אם אתה לא מבצע את הפעולה הזאת, אבל אתה אומנם פוגע בזכותך לחיים, אתה מקפח את חייך, אבל אתה לא מבצע עבירה, ומה שיוצר את ההכרעה האמיתית זה לא השוויון בין צבע הדם שלכם, כי זה לא מייצר הכרעה, מה שיוצר את ההכרעה זה הפרספקטיבה של החובות, של העבירות על הסיטואציה. כן, והיא זאת שמסבירה למה כאן הימנעות מעשייה
היא עדיפה על פני עשייה. הימנעות מעשייה עדיפה, כיוון שנקודת המבט של שקלול החובות, של המתמטיקה של החובות, הרי שהימנעות מעשייה משמעותה היא ביצוע עבירה, היא מעבר על חובה, ואילו הריגת הזולת משמע ביצוע. אני חושב שהראה שעושה כאן מעבר קל, אבל המעבר הזה מאוד מאוד משמעותי מבחינת ההכנסה של המרכיב של החובות לתוך הסיטואציה. אני נשאתי פה את הדיון. ואני חושב שהדברים האלו מודגמים בצורה מאוד מעניינת בהתייחסות למקרה של השלכת מיסים היום. עכשיו, הדיונים כאן הם ארוכים, מבחינה היסטורית הם ארוכים, אנחנו עוד מעט קוראים את ספר יונה, אז בעצם מתחילים מהסיפור של ספר יונה, אבל עיקר התשובות של הפוסקים בדרך כלל לאורך מרבית הדורות עסקו בשאלה התיאולוגית של האם מותר שימוש בגורל, אסור שימוש בגורל, יש בזה משום ניפוש, אין בזה משום ניפוש, האם האל מגלה את רצונו או לא מגלה את רצונו, זה עיקר הכתיבה נגעה בשאלה הזאת בהשראת ספר יונה, ומי שיראה ספר חסידים, יש תשובות, מספר את עצמו, ובעיקר סביב זה דנו רוב הפוסקים, אבל כשמנטרלים את השאלה התיאולוגית בצד, יש לא מעט פוסקים שאני חושב שהם דנו בשאלה העקרונית, שבהנחה שהגורל הוא פרוצדורת הכרעה שהיא ניטרלית מבחינה תיאולוגית, עדיין עומד לדיון השאלה מה יכולה להניב פרוצדורת ההכרעה הזאת. ויש דיונים של הפוסקים שנטרלו את השאלות התיאולוגיות הללו, שהאם האל מגלה את רצונו או לא מגלה את רצונו, ודנו בשאלה היותר ניטרלית של דרך הכרעה האם היא לגיטימית או לא לגיטימית לכך שהיא תוביל לרצח. אז יש לנו כמה עמדות של הפוסקים, ועמדה אחת שצריך גם לשים אותה על השולחן, אבל היא עמדת מיעוט, עמדה שבפויה, והיא העמדה של הפתחי תשובה, שאותו ראיתם בדברים מאוד קצרים, שהשימוש בגורל מותר, די דומה ל... רעיון של רונס, אי אפשר להחביא את זה, זה גם קיים בתוך ההשוואה תיאורית, השימוש בגורל מותר, ונראה שעל פניו הכוונה היא בגורל כפוי, המצב שבו ניתן לכפות את השימוש בגורל כדי לברר מי זה שיאלץ להקריב את חייו, אבל רוב הפוסקים דחו, רוב הפוסקים לא קיבלו את הרעיון של השימוש בגורל, ולא מטעמים תיאולוגיים, אלא בעיקר מטעמים, אני חושב, של לא תרצח, כלומר אנחנו לא יכולים לרצוח את הזולת, לא יכולים לרצוח את הזולת גם באמצעות השימוש של הכפייה בגורל. ניתן שתיים, שלוש דוגמאות, משכנות הרועים למשל, דוחה כל שימוש בגורל. השימוש בגורל לא אפשרי, ושוב, לא מהטעמים התיאולוגיים, אלא מהטעמים של לא תרצח. מה שעשו המלאכים בגורלות אנשי הספינה, אשר חישבה להישבר ואשר עלה עליו הגורל תחת ידו ירו ירו במצולות, לא תהיה כזאת בישראל ועוד לא יעלה על לב לעולם, כלומר, הגורל לא יכול להיות מכשיר שמתיר את הרציחה של הזולת בגלל חומרת עבירת לא תרצח. אז הוא דוחה את הגורל באופן גורף. אחרים כן התירו שימוש בגורל, אבל בלבד שהגורל יעשה בהסכמה. אם הגורל נעשה בהסכמה, אז אפשר להשתמש בו, כיוון שאז בעצם המשמעות היא הקרבה עצמית. אם כולם מסכימים על השימוש בגורל, אז כך למשל התשובות מרם יפה, שאני חושב שהוא ממש מתכתב ומתייחס לאותו פסק דין הונס, אז שימוש בגורל מותר, אבל בהסכמה בלבד. שאם יועיל רצוי כולם בגורל, אבל רצוי כולם, ואם כולם מסכימים על השימוש בגורל, אפשר להשתמש בו, ואז יפילו עצמם למים, וגם אפשר יקופו אותם שיפילו עצמם. כלומר, אפשר להשתמש בגורל, אבל בתנאי שזה יעשה בהסכמה. כלומר, לא יכולים לכפות על אף אחד להשתיך עצמם למים, ולאחר שהסכימו לגורל, מי שנפל בגורל, אפשר גם להשתיך אותו היום בניבוד לרצונו, או לפחות לחוף אותו לקפוץ למים, אבל להסתמך על ההסכמה הראשונה שלו. אז עוזר באמת. לא משנה שהוא הסכים קודם לגורל. נכון, זה מרכך את זה קצת, ולכן גם יש כאלה שחלקו עליו, אבל זה מרכך טיפה במובן הזה שבעצם הוא זה שהשליך עצמו הים, אבל לא אנחנו. לא. אגב, יקוף אותו זה שיפילו למים, לא בטוח שאנחנו יכולים לזרוק אותו, אלא קופים אותו לקפוץ למים. בדיוק. מה? דוחפים אותו לאט לאט ככה בגיר. בסוף כתוב שיפילו עצמם. מה? שיפילו עצמם. שיפילו עצמם. מה זה אומר? פה בואו נצא את הסיטואציה. זה משהו כותב. זה מדהים. כן. והחזמיש נוקט בעמדה אחרת שבו אנחנו יכולים להשתמש בגורל רק בהסכמה, וגם אחר כך אי אפשר בכפייה, אלא גם אז זה צריך להיות... הוא רשאי. כלומר, סתם בני אדם אין להם רשות להכריע על פי גורל. מי הוא אם הסכימו כולם להכריע על פי גורל, וזה שנפל עליו גורל מוסר עצמו, כלומר, גם אי אפשר לדחוף אותו אפילו, אלא... אז שפיר דם נשאר היחיד רשאי לפי עצמו כדי להציל את כולם. אז יש לנו מגוון של תפילות, לא כולם עולים, נזמין לכל אחד, אבל המשותף לכולם, למעט הפתחי תשובה,
באמת הביטחון שלה, השותף לכולם הוא שאנחנו לא יכולים לכפות על אדם בניגוד לרצונו את מיטתו כדי להציל את האחר. איך אתה יודע שזה דווקא בגלל החומר שלא תרצה? בוא נגיד שמדובר על סיטואציה של פציעה או של כריתת עבר, האם שם אתה חושב שהפוסקים הללו היו משנים את פסק ההלכה ואומרים שכן אפשר להשתמש בקורבן? אז האמת שהתשובות שלא הגענו להן, מעניין לראות את התשובות של האגרות משה ושל החתן סופר שמדברים על שימוש בגורל לדברים שהם פחות חמורים מהריגה, אם תסתכלו שם, אחד זה מדבר על טיפול רפואי, האגרות משה, והחתן סופר מדבר על משהו חמור אחר וזה גיוס הצבא, לתת מכסות לצבא הפרוסי או כזה, ושם כן יש שימוש בגורל, אבל זה חלק מהדיון שצריך לנהל, כלומר מה מוטל כאן על כפות המאזניים. אתה לא יכול לראות דווקא מכאן שיש הבדל בין לא תרצח לבין דברים אחרים שהם לא כאלה חמורים או שיש להם. נכון, אני חושב שמה שכן עומד על הפרק זה שהם לא תרצח מול ההקרבה עצמית. שכאן לא תרצח, כן מכריע את הכף מול האופן שבו אני אקריב את עצמי. עכשיו, אני רוצה לתת פרספקטיבה אחרת. רק קטנה, עכשיו, אם הפתחי תשובה הוא חריג, תשים לב לניסוח שלו, הוא שהפתחי תשובה אומר כעובדה דיונה. ואני חושב שהוא פשוט תופס את הגורל כמשהו. נכון, יכול להיות שיש לו פוטרולוגיה. תופס את הגורל כמברד מי באמת הבן אדם שחרר. יכול להיות שזה מה שאומר בחורה, שבעצם זה האל זרק אותך ולא אנחנו. וזה מה שמאפשר את זה. עכשיו, אני חושב דרך אחרת להסתכל על אם אני צודק, כן, אם אני צודק בכך ששיח זכויות מוביל לתוצאות של גורל בכפייה או כל דאלים דבר, שיח חובות מוביל כאן לתוצאה של ימותו כולם, או הקרבה עצמית, או גורל בהסכמה, אבל בטח לא השלכה הימה, מעניין לראות את התוצאה מניב כל אחד מסוגי השיח מבחינת ההשפעה החברתית ארוכת הטווח. אני רוצה לשאול, מי צפוי לשרוד בכל סיטואציה? בוא אחר נדמיין מצב שבו שניים אוחזים בקרש. ואחר מי שפונה לנו להכרעה זה לא אחד, אלא שניהם. אנחנו בעצם נותנים לכל אחד עכשיו הוראה כיצד לנהוג, מה תהיה התוצאה? מי ישרוד? עכשיו, בוא נניח כך את שיח הזכויות, שבו שניהם שואלים אותנו מה לעשות. נניח שלא ניתן להטיל כעת גורל, כי אם ניתן להטיל גורל, יש לנו פתרון יותר מכובד, אבל לא ניתן להטיל גורל. אנחנו אומרים להם כל דלים כבר, ואז בעצם התוצאה תהיה שהחזק שורם. בעצם התוצאה היא סוג של דרוויניזם חברתי, במובן זה שמחר שניים אוחזים בקרש אחד בזכותם לחיים שווה, ואחד חזק ואחד חלש, כנראה שהחזק הוא זה שישרוד, ובמובן העמוק, שיח הזכויות הוא בעצם שיח דרוויניסטי, במובן זה שכאשר הזכויות מתנגשות והן שקולות ואין דרך של הכרעה, מי שצועק חזק יותר, מי שיש לו מדבקים חזקים יותר, הוא זה שישרוד. מה יקרה מבט הבת של שיח החובות? עכשיו, שניים אוחזים בנער, שואלים אותנו מה לעשות, אי אפשר להשליך גורל. אנחנו נאמר להם שמבט הבת של שיח החובות, כל אחד צריך להקריב את חייו למען הזולת. עכשיו הם רבים, למי תהיה את הזכות להקריב את חייו, מי ינצח, מי ישרוד? אני חושב שהחלש ישרוד, כן? כלומר, בעצם ייווצר מצב תוצאה הפוכה, שבו החזק הוא זה שבעצם ינצח בוויכוח ותהיה לו הזכות להקריב את חייו, והחלש הוא זה שישרוד. כלומר, התוצאה החברתית, כן? כמובן, היא תוצאה הפוכה, שבו שימוש יתר בשיח חובות כפי שאני מתאר אותו כאן, גורם לכך שדווקא החזק הוא זה שיש לו את הפריבילגיה להקריב את חייו למען זולת. מי שעמד על זה בצורה מאוד עמוקה זה המנחת חינוך. האם במחרות יש לך מקור לדבר הזה שיש עדיפות או הידור שאדם הקריב את עצמו ואז הכי חזק לפני המחדות? במקורות שבעצם מקודם זה לא מופיע. לא. זה קפיצה, ויש פה קפיצה, כי זה לא מובן מן התכלה מתוך המקורות המקובלים. אני מאוד מנהלתי עם המנחת חינוך הזה שהוא עושה את הקפיצה הזאת כדרכו, הוא כן עושה קפיצות כדרכו לעשות קפיצות, וזה נשמע ככה ששי פנאפי עצמת שביל למנחת חינוך הזה, למנחת חינוך מה שאומר, בן קטורה, כאשר הוא אומר ימותו שניהם, ואני רואה זה מפשר חברו, למה הוא אומר ימותו שניהם? כמעט שלכל אחד יש את החובה להקריב את עצמו למען הזולת, ואנחנו לא יכולים להגיע להכרעה, אז כל אחד ירצה את זה, התוצאה תהיה ששני ימותו. אבל אם שניים הולכים בדרך, וביד אחד הם קטון של מים, ואחד הוא בגיר, ואחד הוא קטין, כלומר בעצם החובות כאן הם לא מאוזנות, אז ברור שבעל החובה צריך להקריב את חייו, ומישהו פטור מן המצוות הקטין, הוא זה שיחיה, כן? בדרך משל, אם הולך עם תינוק בדרך, בוודאי נוכל לתת לתינוק שיחיה והוא ימות, כמו שהתינוק הוא פטור מן המצוות, פטור מן החובות. אז זה לא בגלל שהוא חלש יותר. כאן חלש זה לא במובן הפיזי, כן? זה חלש במובן המשפטי. במובן החיובי, כן. כן, אבל אני חושב שזה מאוד... חובתי. החובתי, במובן המשפטי הוא חלש. כן. אבל אני חושב שזה מאוד מאלף הדברים שלו, ברמה התיאורטית מבחינת השאלה מי ישרוד. מי ישרוד
מישהו חלש יותר מבחינה משפטית, מישהו חלש יותר מבחינת המעמד המשפטי שלו. עכשיו, אני רוצה לסיים באמירה הבאה. הניתוח שהצגתי כאן הוא לא הניתוח היחידי האפשרי, כאן עשיתי פה איזושהי מניפולציה. ואני עכשיו רוצה טיפה לחזור בי, אבל רק חצי דרך, ולא את כל הדרך. עשיתי כאן מניפולציה, כיוון שכשניתחתי את שיח הזכויות, אני הנחתי שמדובר כאן על שתי זכויות שוות. וכשניתחתי את שיח החובות, ניתחתי שיש כאן חובות שהן לא שקולות, כן, חובת לא תרצח מול החובה שלא להתאבד. עכשיו, ניתן לדמיין כמובן עולמות משפטיים אחרים. ניתן לדמיין למשל שיטה משפטית של שיח חובות, שהיא תמלא את הנורמות הללו בחובות שונות מאלה שתיארתי פה. בואו נדמיין, וזה דמיוני לגמרי, בואו נדמיין שיטה שחושבת שלא תרצח זאת חובה חמורה, אבל חובה החמורה פי כמה זאת ההתאבדות. התאבדות זאת החובה, זאת העבירה שיהרג ובל יעבור, כן, לצורך דרך ההרצאה. זאת החובה החמורה בתל אחר. ממש השיטה כזאת, היא תגיע למסכמות שונות לגמרי, היא תאמר, השניים שאוחזים מגרש אחד, זה חמור מאוד להשליך את ידו של הזולת, אבל עוד יותר חמור שתתבע, ולכן עדיף שתשליך את הזולת ולא את עצמך. אז בהחלט זה אפשרי להגיע לתוצאות אחרות. או אם זו דוגמה לא כל כך משכנעת, כי זו כמובן דוגמה דמיונית, אני חושב שהנה ניתוח יותר משכנע של שיח הזכויות. עכשיו אני רוצה לתת ניתוח אחר של שיח הזכויות, שהוא דווקא יגיע לתוצאה של הקרבה, הקרבה עצמית. והנה נקחו את הניתוח הבא. אני נחתי עכשיו שכאשר אותם שניים טובים בנהר, אז שניהם יש להם זכות שווה לחיים. אבל האמת היא שזה לא ניתוח היחידי אפשרי. אני יכול להסביר מדוע הזכות לחיים של הזולת היא חזקה יותר. לא בגלל שדמו אדום יותר, בגלל שהוא חם יותר, אלא בשל ההבחנה בין זכות חיובית וזכות שלילית. הזכות לחיים יש לה מובן חיובי ויש לה מובן שלילי. המובן השלילי הוא הזכות שלא יהרגו אותי. המובן החיובי של הזכות לחיים הוא הזכות שיספקו לי את תנאי הקיום שלי, שיצילו אותי, שיגישו לי קרש הצלה, שיממנו לי שירותי בריאות. ומנקודת המבט הזאת, הזכות השלילית והזכות החיובית, או המובן החיובי והמובן השלילי של הזכות לחיים, הם לא זהים אחד לשני. אבל יכול אדם לטעון שהמובן השלילי של הזכות לחיים הוא חזק יותר, הוא כבד יותר, מאשר המובן החיובי של הזכות לחיים. ולכן כאשר אני עכשיו אוחז באותו קרש בנהר, ההתלבטות היא לא בין זכותי לחיים לבין זכותו לחיים, אלא בין פגיעה בזכות השלילית שלו לחיים, אין הריגתו, לבין מימוש הזכות החיובית שלי לחיים, וזה לקיחת הקרש לעצמי. ויכול אדם לומר שמנקודת המבט של שיח הזכויות, הפגיעה, הזכות השלילית גוברת על הזכות החיובית. הזכות השלילית היא אדומה יותר, היא כבדה יותר. ועד שאתה דואג כל כך לזכותך לחיים ולקחת את האמצעי הקיום הדרושים לך, אל תרצה, אל תפגע בזכות השלילית לחיים של מישהו אחר. ואז הפתרון הוא פתרון שונה מנקודת המבט הזאת. על פי ניתוח כזה, הפתרון יהיה שבו דווקא הקרבה עצמית היא הפתרון הרואה. אתה לא יכול לרצוח את הזולת כדי לקבל את הקרש עבור עצמך. אז אנחנו כן יכולים למלא את הזכויות והחובות בצורות שונות ולהגיע למסקנות שונות, אבל אני לא רוצה לחזור עם הניתוח שלי, שבו יש הבדל בכל אופן בין דרך פתרון של חובות ובו דרך של פתרון של זכויות. זה אני כן רוצה להתעקש, שיש הבדל באופן שבו פותרים. מה תהיה התוצאה? תהיה תלויה בשאלה איזה תוכן אנחנו ממלאים את החובות ואת הזכויות. אבל דרך הפתרון היא דרך פתרון ששונה לגמרי, ופה אני רוצה להתחבר למה שהעלית אמרה מקודם. שיח הזכויות למעשה מעמיד כאן באופן אובייקטיבי שתי תביעות חזקות, גורפות, כמעט מוחלטות על הפרק, עם צורך להחליט ביניהם, ולכן המבוא הסתום הוא דרכי ההכרעה שאנחנו התחבטנו בכל המקרים האלו. שיח החובות לעומת זאת, ופה זה הכי קשור למה שנטע אמרה מקודם, שיח החובות מחזיר את הדילמה הפנימית אליי. ההתחבטות כאן היא לא בין הזכות לחיים של פלוני לזכות לחיים של אלמוני, אלא אני, בתור זה שצריך לשקול את המחויבות העצמית שלי, וצריך לשקול את המחויבות העצמית כלפי הזולת, וזו דרך שונה לגמרי של שקילת הסיטואציה. עכשיו שוב, התוצאה יכולה להיות, יש מגוון רחב של תוצאות אפשריות, והשאלה היא איך ממלאים בתוכן את החובה שלי כלפי עצמי ואת החובה כלפי הזולת. אבל זהו פוקוס אחר לגמרי של ההתחבטות. ההתחבטות היא כאן לא בין שני אובייקטים שצריך להכריע ביניהם, אלא זו התחבטות פנימית שונה בין המחויבויות הסותרות שבהן אני נתון, ולכן ההתחבטות הזאת מובילה להכרעות שונות. סוף דבר, וזה משפט הסיכום, אני חושב, אם אני צודק בטיעון, וזה עוד רגע נשמע, שהשאלה האם אותן נורמות מנוסחות בשיח הזכויות ובשיח החובות, היא יכולה לקבל ביטוי ממשי, קונקרטי, באופן שבו אנחנו מאזנים בין חובות סותרות, בין נורמות סותרות, שהוא מגוון רחב של תוצאות הן אפשריות, אבל דרכי השקילה והקלקולציה הן שונות בין שני סוגי השיח. עד כאן. Thank you.
כי יש זכויות, יש גם מחיר לזכויות. אז אני יכול לקחת את ההתנגשות משתי זכויות שהן שוות, לפי מה שהתחלת בהתחלה. אבל עדיין המחיר של כל זכות הוא שונה. ועל פי המחיר אני יכול להגיע למסקנה שאתה מגיע לסך החוקות. אז אני לא צריך להניח שהזכויות הן לא שוות מזכות שלי וזכויות שלי. אלא במחיר של הזכויות, ואני חושב שזה מאוד מאיר עיניים, שזכויות הן עיניים זכויות. אבל יש מחיר, ותבדוק את המחיר, אז את המחיר אני לא יכול לדעת. אז אותו דבר כשיח חובות, אתה מגיע למסקנה מאוד דומה בניתוח שווה של סוף, בגלל שהמחיר, זה מחיר, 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 אבל גם אחורה שלו. כדי לממש לזכות שלי, הזכות שלי לחיים, אני צריך עכשיו להרוג אותו. ולומר לו, אם אני אקח את הזכות שלו, אז אני צריך להתאבד. וההתאבדות, אתה אמרתי, פחות חשובה. זה חובה, זה נחלה. לא, אבל השאלה, אבל למה ההתאבדות היא פחות חשובה? כן, זה קשור לחובה. לא, אבל כל המחיר של הזכויות, כל פעם שיש מחיר לזכויות, זה החובות שאתה פוגע בה, זה מה שקרן אמרה, שהזכויות, אתה פוגע בחובות של המחיר. אז מידת הפגיעה שלהם היא רלוונטית לעוצמת הזכות. אז אני יכול להישאר בשיח של זכויות ולקחת במחיר את המחיר שאני פוגע בחירים בשיקול הזכות. כן, נכון, זה היה... אבל בעצם המסקנה לגבי המחיר זה דרך אחרת לבטא את אותו הבחנה בין זכות שלילית לבין זכות חיובית. זה אותו דבר. זה לא צריך שני מול התאבדות של עצמי. נכון, אתה לא צריך אפילו להגיע להבחנה בין זכות שלילית לחיובית, שזה, אתה אומר, נכניס אותנו לשיח אחר, אתה נשאר בניתוח שווה בשתי זכויות של שוות, אבל המחיר שלהם, נראה לדבר... נדמה לי שזה הבחנה סימנטית. זה סיים פייק. עוד הערה אחת, רק סוף דבר, נכנס לממד שלא היה בהתחלה בכלל, העניין שההתאבדות היא בחובות שלי, כאילו זה משהו באני עצמי כאלה. שזה לא היה חלק מהדיון המדיני שלך. זה פתאום בסוף נכנסת שההבדל הוא מתוך זכויות, לא של חובות, שבחובות אני נעדתי בתוכי, ברחובות שאני חייב, וזה כאילו מכניס איזו דילמה אחרת מה שאני נעשה זכויות. אבל אם תחשוב לרגע שאתה שואל את האדם השלישי, מה צריך לעשות? אז זה לא הניתוח שלו שהוא צריך להתלבט, אלא יש לו ניתוח, שואל שם, יש שניים נמצאים פה, הוא שואל שם, מה לעשות? אז הוא יכול לדון על זה על פי זכויות במקרה שלו. על פי חובות, אולי תלוי שלא בתוך עצמי. אני באמת חושב שכל הדיון הזה הוא לא נכון לגבי מצב שבו אדם שלישי הוא שצריך לקבל את ההחלטה. מצב שבו אדם שלישי צריך לקבל את ההחלטה, ואז לא יהיה הבדל בין שיח הזכויות לבין שיח חובות, כיוון שהזכויות שוות והחובות שוות. הדיון הזה הופך להיות דיון מעניין, שמי שצריך לקבל את ההחלטה הוא אחד מתוך השניים. עכשיו, כשאמרתי שההתחלטות היא פנימי, גם שיח הזכויות כמובן, אני צריך לקבל החלטה ביני לבין עצמי, רק אחר כך כמובן ניתן לה להדין בפני בית המשפט, אבל במובן זה שכאשר אני צריך לאזן בין הזכויות, אז החלטה שלי, אבל אני צריך לאזן בעצם בין האינטרס שלי לאינטרס של הזולת. והמחיר שזה עולה. כאשר אני צריך להחליט בין שיח החובות, אני צריך להחליט בין שתי החובות שמותרות עליי. במובן הזה זו החלטה פנימית, לא במובן האמוציונלי או במובן הפסיכולוגי, זו החלטה פנימית. במובן הזה שאחר אני כיחידה עצמית נושא בחובות סותרות וצריך לראות איך אני מאזן ביניהם. עכשיו נקרא לנערה ונשאל את פי, אבל אם אני מבין נכון את מה שנטע אמרה, אם אני מבין נכון, המחיר שנטע דיברה, כדי שאנחנו צריכים להפנים, הוא בדיוק ההשתקפות של החובות החברתיות, האחריות החברתית. כלומר, החובה של מפגיני פתח תקווה, לא פה בספנה, פתח תקווה, כן, לקחת בחשבון גם את החובה שלהם כלפי דיירי פתח תקווה ולהפך, כן, של השכנים, לקחת את חובתם כלפי חופש הביטוי, זה, המחיר הזה זה בדיוק ההשתקפות של החובה של החלטות החברתית שאני צריך לקחת בחשבון. זה בדיוק הערך המוסף לשיח החובות. שאלה מאיפה אנחנו מוסיפים את החובה הזאת. כלומר, אתה מדבר על מצב שבו יש חמש ובין שתי שיטות משפט, שאחד מונע מזכויות והשנייה מונע מזכויות. אז אולי, אז אני אוסיף עליי את ההערה ואומר, הרי השאלה של שיח זכויות ושיח חובות היא לא מוכרעת על פי המילה.
המילה זכות, המילה חובה נמצאת שם, אלא על פי צורת החשיבה, כן? כלומר, האופן שבו... ולכן לא בטוח שהפער כל כך גדול, כן? כלומר, אחד יקרא לזה מחיר, אחד יקרא לזה אחריות חברתית, אחד יקרא לזה חובה, לא המילה היא זאת שמכריעה, אלא המושג שעומד מאחוריה, ולכן לא בטוח שהפערים כאן הם פערים... אתה מדבר על, על שיח של חובות, כלומר, כמו שאני רואה את זה, אתה, כיוון שהשיח של חז"ל הוא בדרך כלל שיח של חובות, הוא שיח דאונטולוגי יותר, אז, אז אתה ממילא קורא את רבי עקיבא, דווקא הערה האחרונה שלך מאוד בולטת, לא משנה כל כך מה רבי עקיבא אומר לצורך העניין, כי הרי הוא לא מדבר בשפה של חובות, הוא מדבר בשפה של זכויות לצורך העניין, או שפה שקרובה לשפה של זכויות, הוא אומר חייך קודמין לחייך חברך. הוא לא עושה את המהפך, כלומר, אתה יוצא מנקודת הנחה שא' ליברמן צודק, ויש מגבלה דאונטולוגית לדעת רבי עקיבא במקרה של הרג אקטיבי. כלומר, אתה קורא את רבא לתוך רבי עקיבא, את רבא שאומר שאסור להרוג את האחר, כי כאן יש מגבלה דאונטולוגית על הרג אקטיבי, וממילא אתה מפרש את המחלוקת בין פטרה ורבי עקיבא רק ספציפית למקרה של, של שהמים הם שלי, ובעצם אין כאן עניין של... וממילא אתה קורא את זה כשיח של חובות, אבל אולי בעצם יש כאן ניצנים של, של קריאה של שיח של זכויות. נכון, אז ברור שאחר אתה צריך לקחת את ספר ולהתחיל להתקבל ברבי עקיבא, למה הוא מתכוון כאשר הוא אומר חייך קודמים לחיי חברך, האם זכותך להקדים את חייך לחיי חברך, או האם חובה עליך להקדים את חייך לחיי חברך, כלומר, שזה בדיוק ייגע בשאלות, האם רבי עקיבא מאפשר לו לשתות את המים, מחייב אותו לשתות את המים, מאפשר הקרבה עצמית, או אוסר על הקרבה עצמית. אז נכון, יש פה הרבה טקסט שצריך לתת על את הדעת, ולא בזמן הקצר הזה, אבל אני בהחלט נאמן לקריאה של ליברמן. אני פשוט חושב שזה מתחבר קצת למה שחנינה אמר אתמול, שבעצם כל שיח הזכויות הזה הרי לא קיים בעצם לפני המאה ה-17. והשאלה היא, הרי בכל מקרה אנחנו קופים הרי את הדברים האלה על הטקסטים. והניסיון לקרוא את הדברים בצורה קוהרנטית, כלומר לתאר איזושהי תפיסת עולם חז"לית שמחויבת תמיד בשיח של חובות, נראה לי שהוא לא בהכרח נכון, או לפחות צריך לאפשר את האופציה של גם לקרוא מקורות מסוימים בחז"ל בצורה אחרת. גם בל נשכח, אני רק רוצה להזכיר עוד דבר, רבי ישמעאל בכלל הוא מחויב לכל הסיפור הזה של יהרג ובל יעבור, לדעתו תמיד יעבור ואל יהרג, אלא אם כן יש קידוש השם, אז הוא בכלל לא מחויב, כל דברי רבא והגמרא מובאים רק לשיטת רבי עקיבא, שבסופו של דבר התקבלה להלכה. יש כאן עוד קול שצריך לקחת אותו בחשבון. רק צריך לסלוח שיהיה נותן, אם שיח הזכויות הוא כל כך מודרני, כל כך חדש, ואגב, החוקרים מתחבטים בשאלה מתי צריך לשים את האצבע, אם זה 118, 17, ויש שם דין זה גם למאה ה-14. נגיד גם רק, נגיד. היא הנותנת, אז אדרבה, דווקא זה כן מצדיק לקרוא את כל המקורות הללו בנשימה אחת, כי הם כולם שייכים אותה מסגרת קדם שיח זכויות, ולכן דווקא זה... השאלה יש הבדל, אבל זה כן מצדיק לקרוא אותם מבחינה זאת, כשייכים למסגרת כרונולוגית אחת. אני רוצה להתחבר למה שאמר ישי, ואני חושב שצריך לתת את הדעת להבדל בין לשון הספרה לבין הבבלי. זה דבר מאוד מעניין, כי בספרה המופיע, דרש בן פטורי, שתו שניהם ויבוטו, שנאמר וחי אחיך עמך, זאת אומרת, משמע, בכיוון שלך יש הוראה נורמטיבית, אסור לך לעשות. אבל בבבלי, עמדת בן פטורי מופיעה קצת אחרת, והשאלה אם זה רק עניין ניסוחי או שיש פה גם עניין מהותי. מוטב שישתו, מוטב, א' אמירה של מוטב, שישתו שניהם ימותו, ואל יראה אחד מהם במיטתו של חברו. זה בעצם הוראה לכל אחד, תדאג לזכות שלך, אתה לא תוכל לעמוד בכך שאתה תדע שהרגת אותו. זה כבר לא עניין של חובה, זה עניין לומר לו, אתה בעצם תפגע בעצמך אם אתה תיתן לאחר למות, אתה לא תוכל להמשיך לחיות כך. אבל אם הוא יגיד לו, תשמע, בסדר, אני אוכל לחיות עם זה. אבל זה מה שהבבלי אומר, אני אוכל לך חובה אסור לך. מותר, ואני מציע לך, אתה לא תוכל להתמודד עם זה, זה הזכות שלך לא להרוג אותי. כי חיית חיים שהפרת החובה תוך יסודית, שאתה לא יכול לחיות ככה. זה אתה מפרש. אבל יש פה פער מאוד גדול בין לשון הספרה לבין הבבלי. השאלה היא בעצם איפה ההנחה שלנו, שבאמת מדובר פה בסיטואציה של חובות שמתנגשות אחת עם השנייה והן שלו, ובשיח הזכויות יש זכות שלי ושל האחר, הייתי יכולה לייצר בהחלט דגם אחר, שיש פה שתי זכויות שלי, למשל, אני חושבת שזה במשפחה, ויש לי זכות נוספת שבני המשפחה שלי יחיו, הייתי יכולה לחשוב שיש רק חובה אחת, מי אמר שיש איסור התאבדות, כלומר, יכולה להיות רק חובה אחת, בסיטואציה שיש רק חובה אחת לחברה מסוימת, מותר להתאבד,
השאלה משתנה. כלומר, יש פה משהו בצורך שלנו לנתח את המקורות כמו שאנחנו מכירים אותם לפי ההלכה היהודית, לפי התפיסה הספציפית, שאולי לא מאפשר לנו להסתכל על זה בצורה קצת יותר אובייקטיבית. שיח החובות יכול לייצר בדיוק את אותה בעיה כמו שיח הזכויות שאתה הצגת אותו. לא, אז אני אומר כך, א', אם אין ניסוי להתאבד, אז דווקא הופכת את ההכרעה אפילו עוד יותר פשוטה, כי אז זה לא חובה חזקה מול חובה חלשה, אלא חובה מול היעדר חובה. אבל את צודקת בכך... אבל גם פה אתה צריך לשים את הצד השני. מה? או שאתה בעצם אומר, כאן יש לי אחד מול אחד, וכאן יש לי אותי מול עצמי. למה בשיח החובות אין חובה שלי מול חובה של האחר? אז אמרתי, אם שניהם אחד ישאלו אותנו מה לעשות, אז תהיה התנגשות, והחלש ינצח, זאת אומרת, החזק הוא זה שיצייר. אבל אני מסכים לזה שאנחנו יכולים, כמו שאמרתי, יכולים למלא את התכנים הללו במגוון רחב של צורות. אני חושב שתיארתי תיאור שהוא כן הולם את עמדת הפוסקים, אבל אפשר עכשיו על עמדות אלטרנטיביות. אני הרי ביקשתי לטעון טענה צנועה יותר, והיא שההבדל בשני סוגי השיח הוא בשאלה איפה בכלל נערכת הקלקולציה הזאת. הקלקולציה הזאת צריכה לעשות, צריכה לעשות במגוון צורות, אבל שיח הזכות עושה את זה במקום אחד, ושיח החובות עושה את זה במקום אחר. אבל אם זה הוביל לתוצאות דומות או לתוצאות שונות, תלוי בשאלה באיזה תוכן אנחנו נמלא את שני כפות המאזניים. פה יש מגוון רחב של אפשרויות, אבל המתודה שבה אנחנו מבצעים את ההכרעה היא מתודה שונה, אני חושב, בשני סוגי השיח. מאיפה ההנחה ששיח הזכויות הוא לא שיח פנימי? כי יש לנו עוד הוצאה, וביד אחד יש לנו קיטון של זמן, ואנחנו... באמת יש לי הערה שמאוד רציתי להעיר, אבל... אז יש לנו קיטון של מוגבל של זמן, אז אנחנו רוצים להבין עם דוקטור שובל שפט. אנחנו אולי יכולים לחרוג קצת עם הזמן, כיוון שהמושב הבא נחבר גם יותר מאוחר קצת. נוכל לחרוג קצת עם הזמן. תראו, ערוכים לכך שאנחנו לפחות בסביבות אחת ברבע. כן. אנחנו נחרוג טיפה עם הזמן ודוקטור שובל שפט. מה שהיה?